באשר לפיקוח על הבנקים מפי המפקח על הבנקים יאיר אבידן. בבקשה יאיר. אז בוקר טוב לכולם, לבריאות, תודה רבה שהזמנתם אותנו. אני מאוד מאוד שמח להזדמנות להיות כאן בפני הוועדה, גם אם כרגע היא עוד יחסית באופן חלקי, אני מקווה שחברי הכנסת יתעוררו ויגיעו. אנחנו באמת מונעים משליחות ומאוד מאוד שמחים על עבודתנו כמשרתי ציבור. הרבה פעמים אנחנו באים לכאן באירועים נקודתיים, והיום יש לנו את ההזדמנות לבוא ולהציג את הסקירה השנתית של התפתחות המערכת הבנקאית. כמובן, אין לנו שום יכולת בשעה שהוקצבה לנו לבוא ולהציג את הכל, אבל הסקירה היא גם נגישה באינטרנט, והיא גם הבאנו לחלק מהחברים פה את הסקירה עצמה. אני חושב שאני מציע, אחד, בזמן הפנוי שיהיה, לבוא ולעיין בה, וככל שתמצאו לנכון, חבר הכנסת ביטון, שיש נושאים ייעודיים בתוך הסקירה שכדאי לייחד להם דיונים במהלך השנה בשים לב לתוכנית העבודה שלכם בוועדה, אז אנחנו מאוד מאוד נשמח. ולצד ההישגים וההצלחות שיש, אין ספק שיש לנו גם הרבה מאוד אתגרים ועבודה צופה פני עתיד, ובשלהם חלק מהדברים אני אציג פה היום. אני רק לא יודע מי שולט על המצגת. אני גם יכול לשלוט עליהם, אתם רוצים? אוקיי, אז נעבור לשקף הראשון ברשותך. אוקיי, מילה אחת על חזון הפיקוח על הבנקים, שהוא בעיניים שלי חשוב מאוד. אנחנו רוצים להיות גם, א', איששנו את החזון של הפיקוח השנה במהלך שנת 2021, לצד כל האתגרים, שנזכור שגם חיינו חלק מהתקופה בתקופת קורונה, ואולי גם כרגע. אבל בחרנו להיות פיקוח מוביל, מקצועי ויוזם, לטובת הציבור והמשק, ולכל מילה פה יש מבחינתנו משמעות מאוד מאוד גדולה. בדרך כלל יש נטייה לבוא ולהסתכל על הרגולטורים, לאו דווקא בישראל, רגולטורים באשר הם, להיות קצת אחרי המחנה שעליו הם מפקחים. ואנחנו, למרות ובהינתן האתגר הזה, רוצים להיות פיקוח מוביל, כן להיות יוזם, כן להיות מקצועי. וכשהראייה העיקרית שלנו היא טובת הציבור והמשק, ותכף נראה את זה בתוך היעדים. ואנחנו הולכים להקדיש תשומת לב רבה, וכולם יודעים, משפט אחד, שבעידן הדיגיטציה והטכנולוגיה, הקצבים היום של השתנות המערכת הפיננסית היא הרבה הרבה יותר מהירה, ולכן האתגר שלנו להיות רגולטור מוביל ויוזם היא הרבה יותר מאתגרת מאשר בימים שההתפתחות הייתה אבולוציונית, שעולם הבנקאות והפיננסים הלך עקב בצד אגודל. אז מכאן אני רוצה להציג לכם בקצרה את ארבעת היעדים המרכזיים של הפיקוח על הבנקים, שלמעשה כולם מדברים עם הציבור והמשק. הדבר הראשון זה העולם היציבותי. העולם היציבותי, כמובן, כשמדברים על שמירת כספי המפקידים, אז בסוף מפקידים זה לקוחות, זה הציבור והמשק. החשיבות לעמוד בפני המשברים ולתת את השירותים הרציפים. ראינו את זה גם בתקופת הקורונה. אחד ההישגים הגדולים שנותנים ביטחון לאזרחי מדינת ישראל זה היכולת לתת רציפות תפקודית והמשכיות עסקית ביום-יום. אגם שגם עובדי המערכת הבנקאית הם עובדים שסבלו מתחלואה, גם הם כשהיה 15% רק מהעובדים יכלו להגיע למערכת, גם הם סבלו ממשפחות שחלק מהמשפחה הייתה מובטלת, ובכל אופן היה חשוב מאוד לתת את תחושת הביטחון לציבור שיש המשכיות עסקית ורציפות תפקודית. כמובן זה גם מתחבר אחר כך להיבטים שקשורים בסייבר והיבטים אחרים, אז נושא של היציבות הוא כמובן בנפשנו. הנושא השני שהוא מאוד מאוד, רגע, הוא ההוגנות. הנושא של ההוגנות הוא כמובן בראיית הלקוח. אנחנו עושים מאמצים מאוד מאוד גדולים להטמיע תרבות של הוגנות. ההוגנות בסופו של דבר זה הבסיס של האמון של הלקוחות במערכת הבנקאית, וגם זה פעם אחת מתכתב כמובן עם היציבות. ובהיבט הזה אנחנו נותנים גם דגש לכל העולם של בנקאות שהיא גם מכלילה והיא גם משפיעה, דהיינו נותנת מענה למגוון מאוד מאוד רחב של אוכלוסיות, למעשה מתן מענה לכל האוכלוסיות ככל שניתן, וכמובן גם בסוף היום שהיא תהיה משפיעה, אבל זה אני ארחיב טיפה, וגם פה רואים את ההיבט של הלקוחות. החלק השלישי הוא למעשה לייצר מערכת תחרותית ומתקדמת לטובת הלקוחות, גם כן. זה בעיקר ההיבט של כל העולם של הטכנולוגיה והדיגיטציה, שירותים מתקדמים, מוצרים מתקדמים. כמובן חלק גדול מהבוסט שהיה, הוא היה נגזרת של כן עבודה שהייתה כאן
גם בין היתר כאן, גם נושא של ועדת שטרום, בהיבטים שבהחלט הפיקוח על הבנקים לקח חלק מאותה חקיקה ויישם אותה אפילו במלואה, לא אפילו, יישם אותה במלואה, ולצד זה אנחנו ממשיכים לקדם את ההיבטים, הגם שנושא התחרות הוא לא, הוא נושא, הוא משני, הוא יעד משני בעולם של הפיקוח על הבנקים, אבל בעולם של רווחת הצרכן וטובת הצרכן אנחנו מקדישים לזה הרבה תשומת לב ונראה את זה גם בהמשך. והסוגיה האחרונה שהוא יעד שלנו, יעד פנימי, אבל בעיניים שלנו הוא מאוד מאוד מרכזי. פיקוח על הבנקים הוא מונופול, אין לו מתחרים בשוק, ועדיין חשוב מאוד, אגב זה, שאנחנו נהיה מסוגלים לתת את השירות המיטבי למשק הישראלי, ללקוחותיו ולמפוקחים שלנו, ולכן בגלל הקצבים המאוד מאוד מהירים של התפתחות השוק בארץ ובעולם, לצד מקצועות פיקוחיים נוספים, אנחנו בוחנים ממש בימים אלה את מודל ההפעלה שלנו, על מנת שבראייה צופה פני עתיד נהיה מסוגלים לעמוד בשירותים אותם אנחנו רוצים לתת. אפשר לעבור המסרים העיקריים שלי, שלנו, שחשוב מאוד שנעביר אותם, זה, הראשונה זה החשיבות של מערכת בנקאית יציבה, שנותנת ביטחון למשק הכלכלי, ומערכת יציבה שיכולה לתמוך בצמיחה ובהתפתחות של המשק, בכלכלה הריאלית של המשק. ראינו את זה גם ביציאה מהקורונה, מערכת איתנה, ואני יכול להגיד פה קבל עם ועדה, מערכת הבנקאית הישראלית היא איתנה והיא ערוכה לאתגרי העתיד. הלקוח במרכז הוא לא אמירה מכאן החוצה, הוא אמירה מאוד מאוד מרכזית שלנו, להסתכל על הלקוח במרכז, הכוח הוא אצל הלקוח, לשרת אותו בהגינות, בהוגנות, לתת לו את השירותים שמתאימים לו בצורה מונגשת, בצורה פשוטה, לאפשר לו לתחר, וחלק מהפעילות שעשינו אני ארחיב בה, ואנחנו נמשיך להקדיש הרבה מאוד מאמץ ללקוח במרכז. אנחנו לומדים גם על הרגולציה הבינלאומית שמתפתחת, בעיקר בשוק האנגלי, אנחנו נפעל לבוא וליישם את זה. כשאמרתי הרבולוציה במערכת הבנקאית, צריך לזכור, הקצב הוא הרבה יותר מהיר ממה שהיה נהוג בעבר, ואנחנו חייבים להתאים את עצמנו לנושא הזה, גם מבחינת פיקוח וגם מבחינת הרגולציה המתאימה. וזה מאתגר אותנו לאתגר של המודל העסקי. האתגר של המודל העסקי, בסופו של תהליך, זה המערכת הבנקאית המסורתית, מול עולם הפינטקים וההתפתחות שלהם, ומול העולם של הפלטפורמות, לראות כיצד המודל העסקי יגיע לשיווי המשקל על האיומים ועל ההזדמנויות. לצד זה, כמו שאמרתי, ישנם, התפקיד שלנו הוא להסיר את החסמים ולמעשה לאפשר את התפקידות שמעודדות תחרות. אנחנו נמשיך ונפעל שם בעולם הדיגיטציה, נאפשר את ההתחברות למערכות ונאפשר אכן שתהיה בנקאות עכשווית ומתאימה. והנושא שמתחבר גם ללקוח במרכז וגם לעולם של ההגינות וההוגנות, הוא מדבר על מערכת הבנקאות כגורם משפיע במארג החברתי-כלכלי. בעיניים שלנו הוא נושא מאוד מאוד מרכזי. ופה אם אני יכול להעביר מסר שגם עובר כמסרים למערכת הבנקאית, זה שלמעשה, אני חושב שזו אמירה חשובה, שלמעשה רווחים שמופקים על ידי המערכת לצד השאת ערך חברתי, הם בעלי ערך אסטרטגי הרבה יותר גבוה. אני חושב שכבוד היו חשוב וחשוב לזכור את זה, שבהחלט רווחים שבאים עם צד חברתי, עם ערך חברתי, יש להם ערך אסטרטגי גבוה. לכן אנחנו נמשיך לעשות את כל מאמץ שאנחנו יכולים, גם כשהמערכת הבנקאית תיקח חלק, על מנת שנחיה פה בחברה יותר טובה. זה חלק מהאג'נדה היומיומית שלנו, כדי למצוא את הדרך הטובה ביותר לתת לזה מענה. אנחנו כמובן, המערכת הבנקאית, היא מערכת משלימה, לצד המדינה, לצד המערכת הקובעת, אבל בהחלט מערכת שיכולה לבוא ולסייע רבות, ואנחנו ניתן את עצמנו. כשאנחנו עוברים עכשיו למספר פעילויות שעשינו בשנת 2021, אז אני כאן לא אעבור על הכל, אבל הפעילות הראשונה שאני רוצה לציין אותה זה פעילויות בתחום הגנת הצרכן. יש פה די הרבה משושים, אני לא אוכל לעבור עליהם בסדר, אבל כשאנחנו מדברים על הראייה ההוגנת, אנחנו מדברים על ראייה שהיא פרו-צרכנית, על ראייה שהיא נגישה, על העולם של אוריינות, לשפר את האוריינות הפיננסית והדיגיטלית ואוריינות המידע, לראות איך הבנקאות שלנו היא גם משפיעה, איך היא גם מכלילה, איך היא שוויונית, איך היא בנקאות שאנחנו נותנים לכל אחד, איך אנחנו מגינים על אוכלוסיות מיוחדות ככל שניתן, איך אנחנו עושים גילוי אפקטיבי, איך אנחנו עושים גילוי שקוף, ואיך אנחנו מנסים להגן מפני הונאות.
כשאנחנו מסתכלים על הנושאים האלה, אז רק ממש להגיד בכמה משפטים, גיבשנו מדד ראשוני של הוגנות, שעדיין אנחנו מטייבים אותו, הוא שוקף לבנקים, אבל עדיין יש לנו עבודה רבה לעשות שם, אבל הוא שינה את השפה, ובסוף מדד הוא צריך להניע לפעולה, ואני מקווה שאכן הוא מניע לפעולה. פעלנו רבות להחזרים כספיים ללקוחות, כמה נצוין 15.5 מיליון שקל במהלך שנת 2021. בכל עולם השקיפות, אז עכשיו יש, אם לא טועה מינואר 23, יוצגו נתוני פעילות בפיקדון ניירות ערך, כולל תשואות על התיקים לכל הלקוחות. אנחנו עשינו מספר הליכי עיצום ואכיפה, כי אנחנו מבינים שבסוף היום, חלק מהיכולת שלנו זה פעם אחת לקבוע את הרגולציה, לפקח עליה, ובסוף היום להפעיל אמצעי אכיפה. אז הפעלנו מספר תהליכי עיצום ואכיפה גם בשנת 2021, וממשיכים עם זה גם היום. כמובן פנינו, הנושא של פניות לקוחות הוא מאוד מאוד מרכזי, ופנינו לבירור מידע ופניות לקוחות למעלה מ-28 אלף פניות. חשוב לנו מאוד גם לעמוד ברמה של SLA איכותית. פעלנו אגב האכיפה בפעילות של בקרה צרכנית. אנחנו פועלים להגביר את השקיפות, אנחנו מעלים הרבה מאוד עמדות לאתר שלנו, ואנחנו בתהליך שדרוג של אתר בנק ישראל, שבתוכו פיקוח על הבנקים ייקח חלק, ויש למה, בהחלט למה לצפות. עשינו רפורמה בתחום המשכנתאות שהייתה כאן בוועדה, והתקענו אתכם גם ערב הרפורמה, גם נתנו סטטוס, הרפורמה תעלה ב-31, ההוראה תיכנס לתוקפה ב-31 לאוגוסט 2022. היא דוגמה נוספת וטובה לתפיסה של מתן העברת הכוח ללקוח, פישוט מוצרים, שקיפות, יכולת השוואה. תודה רבה. יכולת השוואה, ואני מקווה מאוד ומאמין שאנחנו נמשיך לדחוף שכל הנושא הזה יקבל הידבקות גם למוצרים וגם לתפיסה אחרת בכלל בכל תחום הבנקאות. כמו שאמרתי, טיפלנו בתלונות הציבור, ואחד הנושאים המאוד מאוד מרכזיים שחשוב לנו זה כל הנושא של אחריות חברתית, כל נושא של הדוח של ה-ESG, שגם הוא דוח שעוסק בסביבה, חברה וממשל. אני גאה להגיד, אני רק מסכים כל פעם שאני הגיע, אני אומר, יש לנו המון המון עבודה לעשות. כלומר, זה שאני הגיע, אני מציג את החלק המלא של הכוס, למרות שאנחנו מודעים, אנחנו ביום יום מתעסקים בחלק הריק של הכוס. אבל פה זה הזדמנות לדבר על חלק המלא של הכוס, ההלקאה עצמית, אנחנו יודעים לעשות אותה די טוב. אז בעולם של סביבה, חברה וממשל, אנחנו הרגולטור היחיד שהדיווח הוא דיווח מנדטורי, הדיווח הוא דיווח שנתי, החל מדצמבר 2021, הוא גם מקבל חלק בדוח הדירקטוריון ודוח ההנהלה של הבנקים. אנחנו נמשיך לפעול ולהיות בבסט פרקטיס שם, גם בנושא של ההסדרה של האקלים, וכמובן בכל העולם החברתי ב-S, ובעולם של המשילות, בעולם של ה-G, אנחנו בהחלט גאים בנושא הזה, ולצד זה, בתוך 2022, ואני מקווה של-2023, נפתח מדד נוסף שעוסק בבנקאות שהיא משפיעה, כמו שיש investment, יש השקעות משפיעות, אז אנחנו רוצים גם לעשות בנקאות משפיעה, שבהחלט תיקח בין היתר מדדים שעוסקים במוביליות חברתית, מגוון חברתי והעולם של שוויון הזדמנויות. נעבור שקף בבקשה. לצד הגנת הצרכן שדיברתי, דיברנו על העולם של מערכת תחרותית ומתקדמת. אני חושב שיש כאן דוגמה טובה לדברים שעשינו. מר ביטון, אתה יכול להיות מאוד מאוד גאה בעולם הימני למעלה של הבנקאות הפתוחה. עברו פה דיונים ארוכים ומשמעותיים של חוק נותני שירותי מידע. ואני חושב שבעולם הזה דיברנו על פיקוח מוביל, אז בעולם הזה גם בנק ישראל וגם הפיקוח על הבנקים לא רק היה רגולטור, היה גם רפורמטור, לא לבד, אבל הוביל את הבנקאות הפתוחה, הוביל את ההוראות ניהול בנקאי תקין של בנקאות פתוחה ללא חקיקה. ולולא זה, החקיקה שהסתיימה בנובמבר 2021 בנחישות גדולה של הוועדה הזאת, לא הייתה יכולה לקבוע לוחות זמנים של הטמעה של בין 6-18 חודש, אולי זה היה יותר קרוב ל-60 חודש הטמעה, ולכן בהחלט דבר חשוב, עם כל המורכבות לנהל חקיקת משנה, שזה הוראת ניהול בנקאי תקין, ללא חקיקה ראשית, שזה בהחלט, ראינו פה את המתחים האלה סביב השולחן, אבל לשמחתי הרבה, זו רפורמה מאוד מאוד חשובה, שהפירות שלה יקצרו, יפרחו, התפרחת תהיה בשנים הקרובות, והחל מדצמבר 23, אני מעריך שאנחנו נהיה המדינה עם בנקאות פתוחה בפוטנציאליות המפותחת ביותר, כולל מאמץ גדול שלנו ללוות את הסטנדרט הבינלאומי ולבנות אותו לראשונה בחלק מהמוצרים, כמו נושא של ניירות ערך, אין באף מדינה בעולם. אז בעניין הזה אולי נהיה אור לגויים עם כל הקשיים שיהיו.
עסקנו בפרויקט יחד עם הממשלה, בפרויקט של, עם חשב הכללי, פרויקט של ערבויות דיגיטליות, שהוא משהו מדהים. ליווינו כמובן את הקמת הבנק הדיגיטלי, שזה אחרי 43 שנה הוקם בנק לראשונה, ואנחנו מאוד מאוד שמחים ונקווה בהצלחתו. יש עדיין בנקים נוספים או יזמים נוספים, שבהם יש פניות שאנחנו בוחנים אותם גם לסולקים וגם לעולם בנקאי. נושא של האפליקציות הבנקאיות ששינו לכולנו את החיים. חלק מהנושא זה כמובן אפשור ורגולציה באחריות של הפיקוח על הבנקים. נזכיר לכולנו את המעבר בקליק, פעילות שהייתה כמובן יחד גם עם משרד האוצר שלו פה, גם נציגים משרד המשפטים ואחרים. אתמול היה אירוע, מעין אירוע משמח יחד עם מסב שהובילו, הוא לקחו חלק משמעותי, ובאמצעות המערכות שלהם נעשה המעבר בקליק. בהחלט עוד תהליך שמעביר את הכוח ללקוח. אנחנו לא אמורים לצפות לראות איזשהו מעבר יותר משמעותי, אבל ככל שהלקוח בוחר לעשות מעבר, אז המעבר הוא הרבה יותר נעים. וכמובן, כחלק מאותו הקמת בנק דיגיטלי, או חלק מאותה חקיקת שטרום, אז גם הושלמה הפרויקט להקמת לשכת שירותי המחשוב, כמובן גם בתמיכה של האוצר, ואלה דברים בהחלט מאוד מאוד משמעותיים שנמשיך לדחוף אותם. אם נעבור קדימה, אז נדבר על העולם היציבות, שזה ברור שזה, עם זה אנחנו קמים בבוקר ועם זה אנחנו הולכים לישון. יציבות היא מילה מאוד מאוד חשובה גם בהיבט הצרכני. נזכיר מספר נושאים שטיפלנו מהם בשנה. ראינו, דווקא מצד שמאל הפעם, איזושהי עלייה ברמת הסיכון או בפעילות בתחום האשראי לנדלן, ופעלנו גם בעולם של רגולציה, גם מכתבים וגם פיקוח ובקרה יותר אדוקים. כמובן, תמיד בעולם היציבות אנחנו עושים תחישי קיצון, ובינתיים התוצאות שלנו מאוד טובות. כמו שאמרתי מקודם, המערכת הבנקאית היא איתנה וערוכה, ואת זה אנחנו רואים גם מתחישי קיצון. אנחנו באופן שגרתי עושים הערכה לפרופיל הסיכון של הבנקים. על זה השגרה שלנו, פעם בשנתיים עושים עבודה מאוד מאוד מעמיקה יהודית, פעם בשנה עבודה יותר תמציתית, אבל זה היום-יום שלנו. הנושא של הגנת הסייבר, חייב להגיד כאן, סיכון הסייבר הוא הסיכון הכי גבוה והכי מטריד, בעיקר הסיכון הבלתי ידוע. אנחנו מקבלים גם אנחנו יודעים וגם פידבקים אחרים שהמערכת הבנקאית היא מערכת שמקדישה הרבה מאוד תשומות להגנת הסייבר. אז ברמת הבנק הבודד מוקדשות תשומות, ברמת המערכת בהחלט מוקדשות תשומות. יש לנו גם פורומים שמטפלים בזה. השלב הבא הוא הרמה המדינתית, אני לא פותח את זה כאן, אבל גם ברמה המדינתית חשוב מאוד לתת את תשומת לב לנושא הזה, ואכן מוקדשות הרבה מאוד תשומות בנושא הזה. הסדרה יציבותית מן הסתם זה לחם חוקנו לצד ההסדרות האחרות. שמח לבוא ולהגיד שהוא גם מדבר חלק מפיתוח התחרות והרבולוציה הבנקאית. אפשרנו לאחרונה לעשות פעילות בענן, גם פעילויות הליבה, משהו שמאוד מאוד מחזק את היכולות הבנקאיות לבוא ולפעול. אנחנו פועלים פה גם בבסט פרקטיס. דיברנו על העולם של ההמשכיות העסקית, נושא שהוא קריטי. אנחנו רשות יהודית פיננסית, אחרים על המערכת הפיננסית ועל שרשרת הערך שלהם, כולל חלק מהספקים המרכזיים שלהם, על מנת שברגע האמת המערכת הזאת תוכל לפעול, וכולנו פה מבינים שחוזק השרשרת הוא כחוזק החוליה החלשה. וכמובן, עוסקים בביקורות וסקירות כשגרה. נעבור הלאה, ואני בואו נדלג עוד שקף אחד, לתת איזשהו פלייבור. אני לא אעבור פה על כל הסיכונים, אבל זה סיכונים ש... עשינו אותם בתום 2021 מול המערכת. צריך לזכור שיש פה תמיד היבט של טיימינג. כנראה שבוע אחרי משבר אוקראינה היינו רואים טיפה סיכונים אחרים, או שיש טלטלה בשווקים היינו רואים טיפה רגישות אחרת. אבל הדגש שלי הוא על שלושת הנושאים הראשונים שמלווים אותנו וכנראה ילוו אותנו. הראשון הוא סייבר והבטחת מידע. אתם רואים שהמערכת רואה בזה סיכון גבוה, ולכן מוקדש לזה הרבה מאוד תשומות. החלק השני הוא העולם הטכנולוגי והמשכיות עסקית. טכנולוגיה, גם במערכת הבנקאית, היא מתחלקת לשתי זרועות. כל הזרוע המסורתית, שזה כל הפעילות התפעולית והבק-אנד של המערכת, שהן מערכות בדרך כלל מאוד מאוד כבדות ויחסית מורכבות ומבוגרות, מול המערכות שהן פייסינג של הלקוח, שהן מערכות מאוד חדשניות, והפער ביניהם זה לחיות בין מעבר בין-דורי, ובסוף היום צריך לבוא ולצמצם אותו. וכמו שאמרתי מקודם, העולם של המודל העסקי, הסיכונים, הסיכויים בין העולם, בין ההתפתחות, בין העולם של הפינטק, הביג-טק והמוחות המסורתיות,
בהחלט צריך לראות. אני לא עובר על שאר נושאים, אבל אלה למעשה נושאים ש... בוא נגיד, כל משהו מעל 30% הוא נושא שיותר מטריד את המערכת, כל מה שמתחת, אבל זה גם, לעתים, כמו שאמרתי, שאלה של טיימינג. בשקפים הבאים אני רוצה להציג טיפה את ההתפלגות של המערכת הבנקאית ממספר פריזמות. יש הרבה אמירות דואופול או כל מיני אמירות כאלה, לא שאני רוצה לקעקע את האמירות האלה, אבל אני רוצה לבוא ולהגיד שאפשר להסתכל על המערכת הבנקאית והכל הוא בעיני המתבונן, ולכן לתת כמה פרספקטיבות, הם רק אובזרבציה. אם אנחנו מסתכלים על הצד הימני, רואים את התפלגות השש קבוצות הבנקאיות, או חמש קבוצות בנקאיות ובנק ירושלים, אני מצטער שהבנק הדיגיטלי עוד לא פה, ב-21 הוא, הוא היה רק על הקו של האפס, אז לא העלינו אותו. מקווה שבשנה הבאה הוא כבר יקבל את הבר שלו בפני עצמו. אז אנחנו רואים שמסתכלים על התפלגות המערכת הבנקאית, מבחינת התפלגות סך הנכסים, אז בהחלט רואים שיש שני בנקים גדולים, אחר כך עוד שניים בינוניים ואחד קצת יותר קטן. כשאנחנו מסתכלים על ההתפלגות של הסניפים, אז לבוגרי סטטיסטיקה רואים שההתפלגות הרבה יותר אחידה. אני מוציא את בנק ירושלים מהחשבון הזה, שמסתכל על חמש קבוצות הבנקאיות, אז רואים שכשמסתכלים על התפלגות הסניפים, אז יש פה הסתכלות הרבה יותר אחידה ושוויונית של המערכת. נכון, הפריסה היא שונה בשווקים אחרים, אבל אפשר להסתכל על זה בהיבט אחר. אם נעבור לשקף הבא, אז אנחנו נסתכל בו... אם אפשר שאלה... בוודאי. איך אתה רואה את תפקיד הפיקוח על הבנקים אל מול הריכוזיות ש... בכל זאת, יש פה דואופול, אני יודע מה, 59% מהנכסים זה בידי שני הבנקים הגדולים. האם לפיקוח על הבנקים לדעתך יש תפקיד כאן בהקטנת הנתח של הדואופול או ש... אז אני אתן לך, בוא נעבור לשקף הבא, לשקף הזה, והוא נותן תשובה, הוא נותן תשובה די טובה לזה. בהיבט של הסתכלות על האשראי. לכן אני אומר, יש עוד פרספקטיבות, יכולנו להביא גם את הפרספקטיבה של פיקדונות, שמסתכלים פה על ההיבטים של האשראי, אז רואים, אם לוקחים מימין בשקף הימני או בחלק הימני, אז רואים את התפלגות האשראי הצרכני. אז רואים שהתפלגות האשראי הצרכני היא די אחידה, לא רואים פה לא דואופול, רואים פה איזושהי התפלגות. כשמסתכלים במרכז, מסתכלים על ההתפלגות של האשראי לדיור, אז רואים שיש בנק אחד שהוא מאוד מאוד מוביל, שני בנקים בגדלים דומים ואחרים בגדלים אחרים לחלוטין. וכשמסתכלים על האשראי העסקי, אז כמו שאמרת כל חברי הכנסת, אז הוא כאילו הדואופול. אז לכן כל השאלה שנשאלת, במה אנחנו מסתכלים? אם מסתכלים עכשיו על האשראי הצרכני, אם מסתכלים על סינוף, אם מסתכלים על משכנתאות, אז אחד אני לא מוטרד, אנחנו כן מסתכלים על זה. התפקיד שלנו בסוף היום להסתכל שיש שוק שנותן בריאת הצרכן מוצרים, מוצרים תחרותיים, מוצרים מוגנים, ושלצרכן יש את יכולת הבחירה שלו. אני חושב שבהיבט הזה יש גם איזשהו גודל של שוק, וכשאנחנו מסתכלים על, כמו שמסתכלים על מחזור החיים של הפירמה, כמו שמסתכלים על מחזור החיים של אדם, יש איזושהי התפתחות. אני חושב שהשוק שלנו הוא שוק שפחות או יותר, זה המענה שלו. אני עדיין שמח שיש כניסה של בנקים חדשים. חשוב מאוד שהם יביאו את ה-value proposition שלהם, ואם כן יזיזו את המחוק, כבר הכניסה שלהם משפיעה, כי כשיש תחרות בכל אופן, גם הבנקים הוותיקים הם משייפים את היכולות שלהם. ובהחלט יש תחרות, אפשר גם לראות, להסתכל במקומות אחרים כמו, נגיד, באוסטרליה או בארצות הברית. גם בארצות הברית יש 4,000, בין 4,000 ו-5,000 בנקים, אבל עדיין חמישה בנקים ראשונים לוקחים נתח שוק שאולי 70%. בנקים באוסטרליה, ארבעה גדולים מול מאות או עשרות רבות של בנקים, גם לוקחים חלק גדול. כאן החלוקה היא טיפה אחרת. אנחנו נותנים את תשומת הלב שלנו, בוודאי שלא יעשו אביוזינג ללקוחות. אם נסתכל הלאה, אז רק אינדיקציה לגבי הרווחיות של המערכת, וזה חלק מהאינדיקציה האם אנחנו כן מוטרדים או לא מוטרדים. כנראה אין פה רווח אבנורמלי. אנחנו רואים שהמערכת הבנקאית בישראל היא בגדול לאורך שנים בצורה דו-ספרתית, או חד-ספרתית גבוהה או דו-ספרתית נמוכה, די דומה לרמה שמקובלת בעולם. התשואה בסוף לבעלי המניות היא תואמת את הסיכון. אכן, 2020 ו-2021 הם שנים שהן שונות ממעט. 2020 זה הקורונה, 2021 יציאה מהקורונה, אבל גם אם הם מצאים את שתי השנים האלה, אז הן טיפה יותר טובות מ-2019, אבל לא באופן דרמטי. ושולחים את הבנצ'מרקינג שלנו לעומת ארצות הברית, אנחנו רואים שאנחנו די בעלימה עם ההתנהגות הזאת. ואכן אנחנו כן רוצים, אגב, יציבות. המפקח, אתה צריך... להזדרז. לא, אנחנו שעה דיון ונתנו חצי שעה סקירה, כי ניתן זמן לשאלות ו... אז חמש דקות. קדימה. אז חמש דקות, 100%. תודה לך על ההערה, אני מקבל אותה. נעבור שקף.
פה זה מילה, אפרופו לראות את ההתפתחות של תיק האשראי ולראות את ההתפגעות של התחרות. אז רק אם ניקח בין 2013 ל-2021, אז רואים שב-2013 88% מהאשראי הצרכני היה בתוך המערכת הבנקאית. מסתכלים ב-2021, רואים שרק 71% מתוך האשראי במערכת הבנקאית. מילאו אותו חלק מאותו מלאי נושא של מוסדים וחלק מהם זה חברות כרטיסי אשראי. עובדה שמפתחת את התחרות ומשנה את המסגרת. נעבור לשקף הבא. אנחנו רואים את הגידול באשראי, אמרנו מערכת בנקאית, התפקיד שלה הוא לתמוך במשק, אז אנחנו רואים שלאורך שנים, ובוודאי רואים ב-2021, את הצמיחה של הפעילות שבכל הסגמנטים בהחלט הייתה עלייה, גם באשראי הצרכני הייתה עלייה, זו היכולת, ההיתנות של המערכת הבנקאית כדי לתמוך. נעבור לשקף הבא, שאינדיקציה חשובה לראות, כבוד היו"ר, את הירידה בריביות, לאורך שנים בכל המגזרים, בכל המגזרים באשר הם, מ-2017 עד 2021, רואים מגמה של ירידה מתמשכת בריביות. נעבור לשקף הבא, מסתכלים על ההפרשות להפסדי אשראי. אנחנו גם פה די בהלימה על ארצות הברית. השנה האחרונה היא שנה שהיו החזרי הפרשה כתוצאה מההפרשות גבוהות בתוך שנת 2020 כתוצאה מהקורונה. נעבור הלאה, נראה את ההתפתחות של המערכת הבנקאית בעולם הדיגיטלי. אנחנו רואים כיום שכ-87% מהפעילות של משקי הבית בסניפים נעשית באופן דיגיטלי. רק לאינדיקציה, רואים את הפעולות בערוצים ישירים. ב-2017 היו כ-109 מיליון פעולות במערכת הבנקאית הסניפית. מתוכם 60 מיליון היו בערוצים דיגיטליים, רק 55% מהפעילות. היום אנחנו רואים על בסיס של 125 מיליון פעולות, שכבר 109 מיליון פעולות זה 87% נעשים במערכת הדיגיטלית. אני חושב שזה ערך גדול. להזכיר באמירה אחת, יש איזושהי אמירה לגבי נטייה של סגירת סניפים. אז פעם אחת אנחנו רואים שבסי היינו כ-1,200 סניפים והיום אנחנו כ-1,000 סניפים. ומצד שני, עלינו למצב ש-87% מהפעילות של משקי הבית נעשית בדיגיטל. כלומר, עלינו משמעותית בדיגיטל ועדיין לא קטנו בסניפים באותו, לא קטנה המערכת הבנקאית בסניפים, לא קטנו, זה לא אני מקטין את זה. הפעילות בערוצים ישירים, רק לתת אינדיקציה, אפשר לראות פה איזה פעילות נעשית בשקף הבא בבקשה, איזה פעילויות נעשות בערוצים ישירים, רואים שיש פעילויות כמעט, תחום ניירות ערך כולו נעשה בערוצים ישירים, העברות ותשלומים כמעט כולו נעשה בערוצים ישירים, רק לראות את החלוקה ברמה המוצרית, אז רואים שיש פה כיסוי גדול, העולם של הלוואות עוד חלקו רואים שנעשה עדיין בפלטפורמה הסניפית. אי אפשר שלא להגיד אף מילה על האשראי לדיור, בוא נדלג שני שקפים. אז בעולם של הבינוי ונדלן, בצד הימני של השקף, אנחנו רואים את ההתפתחות של האשראי של בינוי ונדלן, זה כמובן באחוזים, בצד ימין כתוב את הסכומים. אז רואים בסוף היום שהאשראי לבינוי ונדלן אכן גדל בשיעורים הכי גבוהים בהשוואה ל-2013, ואחריו האשראי לדיור. ואם מסתכלים בצד השמאלי, אז רואים שאכן האשראי לדיור הוא הצד הסגול, הוא כ-37% מהחשיפה הכוללת במערכת הבנקאית, הוא אשראי לדיור. ושקף הבא, נעיף מבט על ביצועי המשכנתאות שכולם יודעים את היקף הגידול שלהם, ופה אנחנו מראים שזה הגיע גם ל-13 מיליארד, אבל כרגע זה הסתכם נכון לאפריל 2022, אני לא טועה, ב-12 מיליארד. והשקף האחד לפני האחרון, הוא בא ומסתכל, אכן, כשמדברים על שוק המשכנתאות, בהחלט ניתן לבוא ולהגיד שיש עלייה מסוימת בסיכונים, מה שאנחנו קוראים עלייה בזנב, שהעלייה בזנב היא פעם אחת נגזרת מעלייה באשראי שניתן בשיעורי החזר מההכנסה גבוהים, שאנחנו קוראים להם בין 30% ל-40%, ולצד זה עלייה בשיעורי המימון הגבוהים בין 60% ל-75%. היה כאן דיון לדעתי בשבוע שעבר, שלחתם אותנו מה שנקרא לשיעורי בית, ואכן אנחנו בתוך השיעורי בית האלה, ואנחנו נחזור עם התוצרים. חשוב מאוד. אנחנו לחלוטין נחזור עם התוצרים. אנחנו מבינים שהשוק הזה הוא גם רגיש, כשנוגעים בו צריך לגעת בו בסום שכל ובזהירות הראויה, ולכן כשאנחנו מקבלים שיעורים, אנחנו תלמידים טובים, ונחזור עם שיעורים, אני מקווה שגם נקבל ציונים טובים. ובחל עוד מדמרת השנה, כי נעשה ציון. תשמע, אם עולה נושא ומטפלים ובודקים ומביאים תוצאה ואתם מובילים אותו, זה הדבר הכי טוב שיש. אנחנו נמשיך לעשות אותו. זה צריך להיות. ומשפט אחרון על המשכנתאות, כדי לקבל את הסדר גודל, שמסתכלים על 100% של התמהיל של המשכנתאות, אנחנו נכנסנו אחרי הרבה מאוד שנים של סביבת ריבית מאוד מאוד נמוכה וסביבת אינפלציה מאוד מאוד נמוכה. אני
שאנחנו נכנסנו לאיזושהי תקופה של תוואי מסוים של עליית הריבית, ואחרי שהאינפלציה תרד מהרמה הנוכחית שלה לרמות של יעד האינפלציה, אבל עדיין כשמסתכלים על 100% התמהיל, רואים שרק 26% מתמהיל של משקי הבית בישראל היא ריבית קבועה לא צמודה, עדיין היא אדישה, היא אדישה לעליית הריבית וליעד האינפלציה, ו-74% מהתיק הוא מקבל תג מחיר שכתוצאה מנגזרת של שינוי האינפלציה ושינוי הפריים, אז בהחלט יש לו איזשהו מחיר של עליית היקף ההחזר החודשי. זהו. תודה רבה, אני אתייחס לכמה מרכיבים. ראשית, נראה שידיכם עמוסות והעשייה גדולה ורחבה, ויש חשיבה סדורה וכוללנית, והיה פה גם מרכיב של שקיפות, והדוח הזה מעולה ומדבר בעד עצמו ונלמד אותו לעומקו, והנתונים חשופים וגלויים לכל אזרח וגם לנו. בראש הדברים, בסופו של דבר, מרחפת תמיד מעל העולם הבנקאי עננת הריכוזיות ועננת הסיכוי לחוסר תחרות וניצול המצב של ריכוזיות למקסום רווחים, והדבר הזה הוא דבר שמרחף עלינו, ומולו הדרישה והציפייה של האזרחים וגם של מערכות המדינה שהמערכת הבנקאית תהיה יציבה וחסונה גם באירועי קצה פיננסיים בארץ ובעולם. ואנחנו נעים בין שני המרכיבים הללו ש מנחים אותנו בצורת הפעולה. בתוך כל הדברים אנחנו מזהים בתוך הוועדה את סוגיית האפליקציות של העברות בנקאיות, גם כנושא שאין בו תחרות, שהוא כרגע לטובת האזרח כי אין שם עמלות גבוהות בביט ללקוח הפרטי, אבל נתח השוק הוא גדול, ואם תתקבע שם ריכוזיות מעצם השליטה בנתח שוק של כ-70% באפליקציית העברות בנקאיות, ולצידה הבעלות של בנק על האפליקציה, בעצם כל מה שניסינו לעשות עם כרטיסי אשראי, להוציא אותם מהבנקים, אולי אנחנו חוזרים עם סוג חדש של כרטיסי אשראי בבעלות הבנקים. אני עוד לא פוסק אם זה טוב או רע, כי מהסקירה שקיבלנו פה בוועדה על האפליקציות הללו, הם לא פוגעים באזרח, נכון לעכשיו. הדבר השני שהייתי מהיר זרקור לך כפקח על הבנקים, הוא סוגיית העמלות. אנחנו נדרשים לעמלות במה שנקרא בחתיכות, ברצועות. מגלים את האגרה על פתיחת תיק משכנתא, ומחוקקים חוק ספציפי על זה, ומגלים כפל עמלות על כספומטים שהוצאו מהבנקים ונגבים בהם גם על ידי הבנק עמלה וגם על ידי המפעיל. אנחנו מטפלים בחקיקה הזאת של עמלות בחתיכות, ואני שואל את עצמי, האם כרגולטור תוכלו לעשות תוכנית עמוקה מאוד איך נראים העמלות בבנקים ואיזה מגבלות אתם תטילו על הבנקים בצורה שיטתית לרוחב המפה, במקום ההתנהלות שבה המחוקק יוזם כל פעם תיקון של אחת העוולות או חוסר האיזונים. אני חושב שזה אזור שצריך לנתח אותו. מה מותר, מה אסור בעולם האגרות והעמלות שבנקים גובים מאזרחים? בתמונה רחבה, כפי שעשיתם לאחרונה עם המשכנתאות ביוזמתכם, היכולת להשוות משכנתה אחת לשנייה, היכולת להציג אותה באופן הוגן ללקוח, והיכולת לשמור על ההצעה הזאת בפרק זמן מסוים ולקבל הצעה בפרק זמן, זה בעצם מין הסדרה רוחבית של נושא פרוץ. לדעתי נושא העמלות מחייב הסדרה דומה. מטריד אותי מאוד להבין ולדעת גם במחקר שלכם, האם העובדה שעשינו את חוק המידע הפיננסי, שבסך הכל בא להיטיב עם מי שעמד במילתו ובאמינותו הכלכלית מול האנשים שהוא חייב להם כסף, בין אם זה הבנק או מחוצה לו, אז היטבנו אולי עם אנשים יציבים, אבל החמרנו את מצבם של המוחלשים.
בחוק המידע הפיננסי, ובעצם הובלנו לתופעת מודרי אשראי שהיא הולכת ומתרחבת, וגם שם התאכזבנו מאוד לראות שהבנקים לא נשאו בנטל של מודרי אשראי, כי הרי הבנקים יכולים היו לקבל 50 מיליון שקל מהמדינה ולהעניק אותם עם ביטחונות של 100%, ולא הגישו אפילו אחד מהם הצעה לתת את השירות הזה לחלשים ביותר. מי הם אותם חלשים ביותר? זה בעלי חשבונות מוגבלים בבנקים. זה לא אנשים ללא חשבון בנק. הם כבר מסומנים בבנק, הם קיימים, אבל הבנקים לא רצו להגיש אפילו הצעה אחת, לקחת 50 מיליון שקל מהמדינה ולסייע להם כמודרי אשראי. ועקפנו את זה עם החשב הכללי והאוצר, ויש מכרז, ובוא נראה איזה גופים. מי ייגש אליו? בוא נראה גופים חוץ בנקאים או בנקאים שסוף סוף יקבלו מוטיבציה לתת שירות למוחלשים ביותר שיש להם חשבון בנק. ואני שואל בנושא הזה, האם לא יהיה נכון שיהיה עולם של שירות לחלש ביותר בבנקים כדרישת סף של המפקח על הבנקים? כל עוד הבנק נהנה מחשבון בנק, סתם תיאורטית, נגיד אדם ההכנסות שלו זה הבטחת הכנסה, קצבת ילדים, קצבת נכות, אפילו לא מהעבודה. זה יכול להסתכם גם ב-6,000-7,000 שקל, שזה מעל ההכנסה של שכר מינימום. והבנק ישאיר אותו בסטטוס מאוד מאוד נמוך אצלו של אפשרויות. ואז מה ראוי לאיש הזה? מה ראוי לבעל החשבון הזה? לתת, גם כשהוא במצב פיננסי לא טוב, לאור המידע הפיננסי, ואת זה צריך לחקור, את ההשלכות של המידע הפיננסי על חלשים, ואת האפשרויות בחוק לדרוש שירות סף גם למי שיש לו חשבון בנק ועדיין הוא ברמת מודרות אשראי כזו או אחרת. תקרת המשכנתא התייחסת, ואני שמח שהיציבות הפיננסית יוצרת מצב שההחזרים על משכנתאות, כפי שדווח לנו, עומד על 99.8%, שזה נתון חסר תקדים, וזה, ולצד זה יש אנשים שנאנקים לקבל משכנתה יותר מ-75% על בית ראשון, על דירה ראשונה. חלקם מקבלים יותר מ-90% בגלל שהם הולכים לתוכנית ממשלתית של הנחה בדיור, והמשכנתה מחושבת לפי שווי הבית ולא לפי המחיר שישלמו בפועל, ואז דה פקטו יוצא שהמשכנתה שלהם היא באחוזים גבוהים יותר מ-75% ביחס לתשלום האמיתי ששילמו על הבית. אז יש פה גם לקונה, ויש פה קבוצה שלמה שרק רוצה לקנות בית, והאמינות שלה גבוהה, והיא הולכת לחפש את ה-25% במחוזות רעים של הלוואות קצרות טווח, של הלוואות בריבית גבוהה, של שוק אפור, ושל סחרור, כי ההלוואות המשלימות האלה משולמות בטווח קצר יותר, בשנים ספורות יותר, בשנים הקשות ביותר של בני הזוג, כשהכנסתם היא הנמוכה ביותר בראשית דרכם. ואפילו הבנקים אומרים, על מקרים כאלה, אין לנו שום בעיה להרחיב את האחוז משכנתא. אפילו הבנקים. הסיכון, אנחנו מוכנים לקחת אותו. לכן התקרה הזאת חייבת לקבל טיפול, חקירה, ואני מבקש את המקרה הספציפי הזה שוועדת כלכלה העלתה להאיץ, לטפל בו במהירות גבוהה. ולסיכום, לא תהיה רפורמה אמיתית בכלכלה בישראל בלי סינרגיה בין שוק ההון, בין הביטוח, בין הבנקים ובין הרגולטורים השונים שעוסקים בפיננסים. ראינו את זה בבנקאות הפתוחה, ראינו את זה בסוגיות אחרות. כשבאתם לשולחן יחד, זה מהלך כוללני. אין מהלך כלכלי משקי שרק המפקח על הבנקים יכול לבצע אותו. נדרשת קואליציה שלמה של רגולטורים באוצר שיגבו, ישלימו ויסייעו אחד לשני ולא יריבו על טריטוריות ועל סמכויות ועל מרחבי השפעה. גם את זה ראינו, אבל זה טבע האדם, אבל זה בשוליים. לסיכום, נעשתה עשייה גדולה מאוד. אלה הדגשים לאורך שנה שלמה של ועדת כלכלה. חברי הכנסת עכשיו, כל אחד שתי דקות, יציג דגשים שלו למפקח על הבנקים מתוך תוכנית העבודה שהוצגה, וב-4 דקות ל-11 נסכם את הדיון.
עד לסיכום אני קופץ פה לשדולה לכפרי נוער וחוזר לסכם. בסדר? לימור, בואי. לפי סדר ההגעה, כל חבר כנסת שתי דקות התייחסות. כן, לפי סדר ההגעה. מוסי רז, חבר הכנסת, בבקשה. ראשית, תודה מר אבידן על הסקירה. אני חושב שהיא סקירה מאוד ממצה ושקופה. יש לי כמה הערות שהן אפילו יותר שאלות מאשר הערות. אחד, אני אגיד שנכון שמערכת הבנקאות בישראל היא מאוד יציבה, וזה כמובן גם בזכות הפיקוח על הבנקים, אבל אני כן חושב שאנחנו סובלים משוק מצומצם מדי ומדופו, לפחות גם אתה אמרת בחלק מהדברים, כן, אם ניקח הלוואות עסקיות וכו', והשאלה האם ניתן להתמודד עם זה, והמשק הישראלי הולך וגדל, אנחנו גם הולכים וגדלים ב2% לשנה, וגם עוד תוסיף עלייה של הכלכלה באיזה 2-3% בשנה. אז השאלה אם אנחנו יכולים להגיע כן למצב שחמשת הבנקים הגדולים יהיו 70% ולא 100%. נכון שאנחנו לא ארצות הברית ולא אוסטרליה. שתיים, אני רוצה לשאול, האם הפיקוח על הבנקים מעורב בתחום של הרצון לצמצם את הכסף המזומן? אני באופן אישי רואה בכסף המזומן רעה חולה. אני חושב, אפילו אגיד ב... איפה חבר הכנסת רוטמן כאן, אגיד את זה, וגם חבר הכנסת סעדי, שלא צריך להשתמש בכסף מזומן, אני אומר את זה בצורה קטגורית, ברור שזה לא יקרה מחר בבוקר, והשאלה, לדוגמה, האם הפיקוח על הבנקים מותיר הוצאת כרטיס בנקאי לאדם בכל גיל, זאת אומרת, גם לילדים, בכל גיל, אני חושב שהרי גם לילד בן 4, כן, עדיף שיהיה כרטיס בנקאי מאשר שיהיה כסף מזומן. כרטיס בנקאי לא ישדדו אותו, אם הוא ישתמש... 4 זה כמובן לא רלוונטי, כי לא הולך לבד. אבל לכל ילד, ואני יודע שיש בעיה עם הנושא, לכן אני שואל, יש גילאים שההורים נאלצים לתת לילדים שלהם כסף מזומן במקום כרטיס, ואז הם גם מסכנים את הילדים, גם לא יכולים לשלוט במה הם יעשו בכסף הזה, גם הם עלולים סתם לאבד אותו. אין בזה שום היגיון בעיניי. וגם צעדים אחרים שאתם חושבים לעשות כדי לצמצם את השימוש בכסף מזומן. והשאלה האחרונה היא אולי נוגעת כאן לחלק מחברי הכנסת, אני לא יודע, אבל היא נוגעת גם לא רק לחברי כנסת. האם הפיקוח על הבנקים מגביל חשבונות בנקים בתחום של העברות בנקאיות? כמובן, מי שאין כסף בחשבון מוגבל. השאלה, אם יש חשבונות שמלכתחילה אסור להם לעשות העברות בנקאיות. כי אני לפחות באחד הבנקים טענו שיש איזושהי טענה כזו לגבי חלק מהענפים וחלק מהחשבונות. ואם לא, אז אם אפשר להעביר את זה, שאין הגבלה כזו של הפיקוח, ואם יש הגבלה כזו היא של הבנקים עצמם, מסיבות שלהם, אני לא יודע מה הם. אז רגע, מה שאני מציעה זה שאנחנו נעשה סבב של חברי כנסת עם כל השאלות. תרכז את כל ה... כן, בדיוק, את כל השאלות, ואז תענה ככה במרוכז לכולם. יופי, אז תודה, ונעבור לפי סדר ההגעה לחברת הכנסת נירה שפק. תודה רבה. האמת שראיתי את המצגת, ויש שאלות שעלו במהלך השנה, כולל פה ובוועדת כספים, ובפגישות, שלא ראיתי שקף שמדבר עליהם. אני אתחיל מנקודה קטנה שלי, אני מדברת בדיון שהיה על מודרי אשראי, שהתייחס אליו כאן כבוד היושב ראש, על ההלוואות ועל המכרז, שכן ולא, בסוף התמיכה שלנו בחלשים יותר בחברה, ולתת להם את היכולת, מסוגלות ומוביליות לדברים. ממש שבוע קודם יצא דוח על משקי הבית, תוצאות משקי הבית. ואני הייתי ממש... נסערת מהנתונים שהוצגו בהוצאות משקי הבית, בהכנסות הבנקים, הוצג שמשק בית בממוצע מוציא 9,400 שקל, וכשמתוכו 2,600 זה עמלות ו-6,800 ריביות. זה הממוצע, כן? ואני אומרת, איך יכול להיות שאלה שבעצם מפרנסים את הבנקים, כי הרי מי שמפרנס זה, עשינו, אני עשיתי חתך אצלי.
ראיתי אם יקבל פטור במשכנתה מפתיחת תיק, צר חזקים יותר. אני לא הבנתי את חוסר האלימה של בין מי שנותן את הרווחים לבין מי שמקבל את השירות. ושאלתי את השאלה הזאת כמה פעמים ולא קיבלתי תשובה. ואני לא ראיתי שקף שמראה את חלוקת הכנסות נגיד בבנקים אל מול נותני השירות ומי מקבל. זה שקף שהוא מאוד קריטי לקבלת החלטות. החוכמה היא לא רק לתת לי תמונת מצב, אני באה מהצבא, אז אני אשתמש במושגים האלה. אני לא רוצה תמונת מצב, אני רוצה הערכת מצב, כדי שנוכל לצאת ממנה על ההמלצות. וזה היה חסר לי. אני חושבת שאנחנו גם במצב שהגיע הזמן להפסיק להיות כמו פעם, להפריד בין בנקים לרשות ההון, וכאילו הגיע הזמן שנסתכל על הכל כאחד. אנחנו נשארנו עם מבנים של פעם, כשהמציאות השתנתה. וגם פה אני שואלת, האם נעשתה עבודה? מדברים על רפורמות, מדברים עליהן בשיטת הסלאמי, אבל אף אחד לא רגע עושה זום אאוט ומסתכל ואומר, בוא נסתכל על המשק הזה כמשק אחד. מה זה ייתן לנו, מה זה חוסך לנו, מה זה מטיב עם האזרחים, ולא רק עם האזרחים, צריך לראות שמה שנקרא, כמו שמדברים במונחים של תחרות הוגנת, אני גם מדברת במונחים של רווחים הוגנים. נירה, רק אם אפשר תשתדלי לסיים, כי אנחנו רוצים לתת לכולם וב-11 מסיימים, ואני רוצה שירב עידן ישיב. כן, דיברתי על הנושא של הלוואות לדיור, העמלות השונות שניתנות, הוצג לנו כאן בדיון, על כל הנושא של חיסכון לכל ילד, זה לא היה פה, זה היה בוועדת כספים. אגב, מתחבר למה שאמרתי, כשעשו את ההשוואה, באו הבנקים נסערים ואמרו, אל תשנו את החוק. כי אז אתם מוציאים אותנו מהמשחק, אבל סליחה, לא ראיתי שלפני שאמרנו את זה, מישהו בא ובדק, הממ"מ בדק, הציג לנו, שמי שהשקיע בבנק, מי שהשאיר את החיסכון בבנק, בלי ההבנה והאופציה שאפשר לעשות החלפה, ברירת מחדל, הרוויח 50% פחות ממי שהיה לו. אז עכשיו, כשרוצים להוציא גוף החוצה, פתאום כולם תנו לנו תנאים שווים. אני אומרת, איפה אנחנו בפיקוח על הדבר הזה? נבחר עוד נקודה אחת. נראה, את לא תשאירי זמן לחברים ולא יהיה לנו זמן להסיע. אני אבחר נקודה אחת לשאלה, האם יש פילוח שמדבר על מיקומי סניפים וסגירה ופתיחת סניפים לפי מצב סוציו-אקונומי, והמתאים של זה, זה למה האזרחים משאירים בעוש, גם מזה הוצג לנו מחקר, מכיוון שהריביות שניתנות, אני רוצה לראות שקף כמה אזרחים משאירים בחשבון הבנקים בעוש, ולא מפקידים את זה בגלל מה שקורה. טוב. אני ראיתי שכשריבית יורדת ממהרים להוריד, אבל כשריבית עולה או המצב בשוק הוא טוב, לא ממהרים להצמיד את זה. טוב. תודה. תודה, חברת הכנסת שפק. אוסאמה סעדי, בבקשה. באמת תקצרו, כי אני רוצה שיהיה לכם זמן לשמוע את ההתייחסות ותשובות. בוקר טוב, גברתי היושבת ראש, כבוד המפקח, חבריי חברי הכנסת. אני באתי בחור, אני מתנצל, אבל אני קראתי את הדיווח ואת המצגת. אין פילוח לפי פילוח מגדרי, פילוח לפי חברה ערבית, ואני היינו פה כבוד המפקח ודיברנו על זה וניהלנו כמה ישיבות על העניין הזה, אבל הייתי מצפה שבדיווח השנתי תהיה התייחסות לפחות ל-20% מאזרחי המדינה הערביים, גם מבחינת סגירת ופתיחת סניפים, ואני דיברתי כבר על זה, אני לא יודע כמה פעמים כבר חזרתי פה, וכבוד היושב ראש הקבוע כבר שמע אותי ומדבר, ואנחנו מדברים על זה המון המון אינספור פעמים, אבל לצערנו אין התקדמות, במיוחד בנגב, שכולם בשנה האחרונה מדברים על הנגב ועל צמיחה כלכלית בנגב ועל מיגור פשיעה ואלימות בחברה הערבית בכלל, אבל כאשר אין אפילו סניף בנק אחד, כמה פעמים אתם תשמעו ממני, לא נמאס לכם? אין סניף בנק אחד בכל היישובים בדרום, חוץ מרהט. ואני לא מדבר על יישובים לא מוכרים, על 35 יישובים שיש בהם 150 אלף. אני מדבר על 7 יישובים גדולים, כל יישוב לפחות 20-30 אלף. הנקודה ברורה, חבר'ה. הנקודה השנייה זה המשכנתאות. ולא יעלה על הדעת ש... במשכנתאות האחוז שלנו הוא 2%. וכבוד המפקח אמר שיש ועדה ולומדים ובוחנים. אבל עד מתי? ומוסי, אתה מדבר על
הלוואות ומזומנים, כאשר 30% מהאזרחים הערבים אין להם חשבון בנק. 30%. כמעט 50% אין להם כרטיסי אשראי. ולכן הולכים, לאיפה? לשוק השחור משחור, לא שוק אפור. שוק שחור. מקבלים שם הלוואות, בריבית דריבית. אז אתה מחזק את מה שאני אומר, שהמזומן מתדלק את הפה. אז אני אומר, אז תמצאו פתרון קודם. כן, צריך... תמצאו פתרון. בואו רק נשאיר זמן לשמוע... תמצאו פתרון, ולכן אני אומר, כאשר, גברתי השם, ובזה אני מסיים, כבוד המפקח, כאשר אין פתרונות, לא בהלוואות, לא במשכנתאות, הדרך קלה ומהירה ומסוכנת ורצחנית לשוק האפור. תודה, תודה חבר הכנסת סעדי. חבר הכנסת אורי מקלב, תנסו רק לקצר, כי אנחנו ב-11 מסיימים, ואני רוצה שתקבלו תשובות, כן. ננסה את המקסימום. בבקשה. קודם כל, תודה רבה. מכובדיי כולם, אני רק אגיד במילה אחת, בסופו של דבר, אנחנו יודעים את התפקיד החשוב שיש לכם, השמעת הבנקים, נפילת פגיעה בבנקים זה פניה של כל הכלכלה, דברים מאוד ברורים, אבל בסופו של דבר אני מדבר אתכם מבט של אזרח, רבים מהאזרחים מרגישים שהם הבנקים, זה לא, יש לקוחות מועדפים ולקוחות פחות מועדפים. מה שאנחנו היינו רגילים, רק תבוא לבנק, רק תפתח חשבון בנק, המנהל היה מדבר איתך, נותן לך מתנה, היום את ההרגשה שיש חלק, אם זה נכון או נכון, עוד דבר, אבל ממש ככה, יש אנשים שמרגישים שהם היום הבנקים לא מהירים, לא פותחים את הדלתות. עכשיו אני גם מדבר, איפה זה בא לידי ביטוי באופן ממשי, לא רק בהרגשה, זה בנושא הטכנולוגי. אנשים היום שאין להם את הגישה הטכנולוגית, בין אם זה מבוגרים, בין אם זה כאלה שבמודע או לא מודע, יש להם סמארטפון ואין להם דברים כאלה, הם לא יכולים לקבל הרבה מהשירותים של הבנקים, ואין ספק, ונהפך להם הבנקים יותר קשים. הנגישות היום לבנק באופן פיזי למדע הוא היום בעייתי מאוד וקשה מאוד, ואני אביא גם אנשים שאין להם, נניח שאין לו לא סמארטפון ואין לו כרטיס אשראי, אין לו בגלל סיבות או במודע או שהוא במוקב, הוא עדיין איש שיכול להיות איש שהוא ישר, אין לו שום בעיה, הוא לא יכול לקבל שירותים של ההפקדה, הרבה שירותים שהוא מקבל היום מחוץ לבנק, במכשירים שלכם הוא לא יכול לקבל, אם אין לו מכשיר, הוא חייב שיהיה לו איזה מכשיר, וזה בעייתי. הדבר השני שאני רוצה עוד לציין אותו, מה שדיברנו, אני ממש, הדביט, ועדיין הם לא יכולים לבצע הרשאה לחיוב, מה שאנחנו כבר דיברנו על זה. לא אי אפשר היום, אדם שרוצה להחזיק דביט, הוא לא רוצה בגלל סיבות שאנחנו אפילו מודדים אותם, הוא לא יכול לעשות, לא יכול לשלם חשמל, לא יכול לשלם מים, לא יכול לשלם ארנונה, הוא לא יכול, עוד שירותים שהיום כמו רכב, עמדות התנה לרכב חשמלי, הוא לא יכול לקבל את זה, ובאופן שכן יכול לקבל את זה עלות גדולה. עכשיו הדבר האחרון, אני שואל, אם אנחנו כבר עברנו טכנולוגיה, אנחנו כבר נמצאים במצב הזה, מדוע היום לקבל מסמכים שלפני יותר משנתיים, לפני יותר משלוש, למה העלות היא גבוהה מאוד? הכל נמצא בלחיצת כפתור. אדם שרוצה לראות מה היה לו לפני 5 שנים, מה רואה חשבון שלו, מישהו מבקש ממנו, יש לו איזה הליך כזה או אחר בחברה או באיש פרטי, אדוני היושב ראש, מדוע לקבל היום מידע, אדוני היושב ראש, מדוע היום לקבל מידע על העבר, שהכל נמצא אצל הבנקים מלחיצת כפתור, ואנחנו היום אנשים דורשים לנו לעבור לטכנולוגיה, אז את היתרונות של הטכנולוגיה, למה אנחנו לא מקבלים את היתרונות, שלא צריך להיות המנה, העמלות הן מאוד גבוהות כדי לקבל דף חשבון, או איזה סוג מידע אחר מהבנק, שהבנק הזה נמצא. אני חושב שאני לא אכנס לדברים אחרים, שאנחנו כבר אמרנו שאי אפשר באפליקציות של תשלומים, אי אפשר לעבור לקבל מידע, אני חושב שהיושב ראש יתייחס לזה. תודה רבה. תודה חבר הכנסת מקלב. שמחה רוטמן, ואז נסכם את הדיון, בבקשה. תודה רבה אדוני היושב ראש. האמת אני מדפדף בדוח באמת מרשים שמונח עלינו, מדפדף כבר די הרבה זמן, אולי אני לא מוצא, אבל לדעתי הנתון הראשון והיחיד פחות או יותר, לא היחיד, אבל הכי חשוב שהיה צריך להיות פה והיה צריך להופיע בהתחלה, זה מה קרה בשנת 2021 לטובת צמצום הריכוזיות. איפה מספר הלקוחות, הסכומים המנוהלים של הבנקים הגדולים לעומת בנקים קטנים, שחקנים חדשים שנכנסים לשוק? אני קורא את זה ואני רגיל לקרוא דוחות כספיים של בעלי מניות, עבדתי בזה בכל מיני, בתור עורך דין, ושעסק גם בחדלויות פירעון ובפירוקים, והתעסק קצת גם מישור העסקי. זה נראה כמו דוח בעלי מניות, כאשר כאילו בעלי המניות של המפקח על הבנקים זה הבנקים הקיימים בישראל. תראו כמה יש התפתחות, תראו כמה, כאילו בעלי המניות זה הבנקים.
וכמה הרווחיות עלתה, וכמה אלימות הון, וכמה יציבות, וכמה התפתחו יפה, העמדות מצוין. אבל זה, אני חושב שפשוט אפשר לראות את הדף הזה, ולהגיד, כך נראה רגולטור שבוי. המושג רגולטור שבוי שלומדים בדיני רגולציה, כך הוא נראה. איך רגולטור חושב שהתפקיד שלו לא מצאתי מילה, ביעדים, במטרות, צמצום הריכוזיות. עכשיו, הדבר הכי חשוב לשוק שיהיה יציב וחזק ועמיד בפני סיכונים חיצוניים והכל, זה שיהיו בו כמה שיותר שחקנים. כמה שיותר שחקנים, כמה שיותר ביזור סיכונים, ההשקעה הטובה ביותר, הארוחה בשוק הפיננסי, ארוחת החינם הטובה ביותר היא ביזור בהשקעות. אנחנו את כל הביצים שלנו שמים בסל, בסופו של דבר ששני בנקים, אולי שלוש, משחקים פעם בקצת המינונים, מי יהיה מקום ארבע, מי יהיה מקום חמש, וזהו. אין לזה שום סיבה. ואני מצפה שבדוח של 2022 יהיה רשום איך הכנסנו שלושה, ארבעה שחקנים חדשים לשוק. איפה זה במטרות? איפה זה ביעדים? איפה זה קורה? אנחנו במערכת בנקאית שמדינה שגידול, אם ככל שהאוכלוסייה במדינת ישראל גדלה, השאירה, התלג שלנו התרחב, נהיינו הרבה הרבה יותר חזקים, מספר הבנקים בישראל הלך והצטמצם לאורך השנים. פעם היו עשרות בנקים, היום יש חמישה, במקרה הטוב אפשר להגיד חמישה, למעשה יש שניים פלוס שלוש. ואני חושב שזה כל הרגולציה מעצם טבעה היא חסם כניסה לשוק. אני חושב שאתם צריכים לייצר לשנה הבאה מסלול ירוק לרגולציה, לבנקים חדשים שעד גובה מסוים או עד גודל מסוים, איך אתם דואגים שבאים שחקנים מחול, שחקנים חדשים מהארץ, אנשים שרוצים לפתוח סניפים במגזר הערבי וגדול עליהם לעמוד בכל הדרישות הרגולציה שלכם, להיות בנק קטן. לא רואה את זה קורה כאן, וזה בעיניי פספוס מאוד מאוד גדול. תודה. אימאן ח'טיב יאסין, אנחנו כבר בסוף, דקה, ככה משפט ונסכם. יותר ממשפט, שלושה ארבעה משפטים. לא, אבל גבירתי, הגעת בסוף דיון, אז לא להתווכח. אוקיי, בסדר. אני עשיתי את זה לפנים משורת הדין, כבר צריך להיות סיכום כבר. תודה רבה. אז לא להיות קצרים. אוקיי, קצרים מאוד. ארבע נקודות. הנקודה הראשונה זה באמת מהנקודה האחרונה, איפה שיש בנקים ושאין בנקים. יש יישובים בחברה הערבית שסובלים מאוד מהיעדר בנקים. אני אישית הסתובבתי לפני שבועיים בכל הנגב כדי להוציא כסף, לא הצלחתי. אז בנגב זה סוגיה מאוד מאוד בוערת. הסוגיה השנייה זה באמת הרווחים של הבנקים, מי מפקח עליהם ומי בודק לעומק מה קורה שם. הרווח של הבנקים הוא על גבם של האנשים המוחלשים. האנשים המוחלשים שיש להם בעיות תקציביות, גם אחר כך עושים עליהם הגבלות וגם לוקחים מהם הריביות הכי גבוהות. הנקודה השלישית זה כל הסוגיה שהיא קשורה גם להיעדר סניפי בנקים, זה כל הכספומטים שנמצאים ולוקחים כסף ענק, על כל 600 שקל משלמים 8 שקלים כדי להוציא 600 שקל. שלושה נקודות באמת שמאוד חשוב לטפל בהם. הנקודה הרביעית זה באמת בשנתיים האחרונות שהייתה אפשרות למתן הלוואות לבנקים. אנחנו צריכים לדעת מי הבנקים שהשתמשו בהלוואות שהם בערבות מדינה, ומי שלא השתמשו, במיוחד במקומות שהאנשים חיים במקומות מאוד קשים מבחינת סוציו-אקונומי קשה. אז ארבע נקודות, אני מקווה ומצפה שבאמת הדוח ייתן עליהם דין וחשבון ופתרון לקראת השנה הבאה. תודה רבה וסליחה. 10 שניות. קוראים לי רן מלמד, אני את הביקורת שלי מעביר הרבה ואני עוד אעביר. אני כן רוצה אולי לסיום רק להגיד מילה אחת טובה. הפיקוח על הבנקים התחיל לאחרונה במהלך בחברה הערבית עם אתר יהודי, שאני מודה שלבושתי אני לא קורא ולא מדבר ערבית, אבל ישבתי עם חברים וחברות וביקשתי את תגובתם והתייחסותם, והתגובות היו מאוד טובות. אני יודע שזאת רק תחילת הדרך, אבל אני כן חושב שצריך להגיד מילה טובה גם על הדבר הזה, ותודה. תודה. אני מבקש 5 שניות. כן. נציג הסתדרות הגמלאים. כן. שלום מר יאיר אבידן, אנחנו אמנם קבענו ב-26 לחודש להיפגש. הבעיה פה, פחות או יותר נגענו בבעיה, אבל האוכלוסייה, בין האוכלוסיות המוחלשות, יש כ1,200,000 גמלאים בארץ, שהם לא צרכני הדיגיטציה, והם נפגעו, הם פשוט הנפגעים העיקריים של סגירת סניפי הבנקים, ואני מאוד מקווה, לזה לא צריך חקיקה,
פשוט בתקנון אפשר להסדיר פיצוי הולם לאוכלוסייה הזאת. תודה. אפשר גם 10 שניות, בשבילך יושב ראש? 10 שניות, בקצרה. בוא נראה, אני סופר. באתי להגיד רק תודה רבה. אני חושב שבמפקח וכל הצוות שלו קשובים מאוד להרבה מאוד דברים שעולים. יש עוד דרך ארוכה לשפר. המפקח מבטא מילה אחת שנקראת חמלה, שבהחלט באה לידי ביטוי במערכת הפיננסית בשנים שאתה נמצא. והזדמנות גם להגיד לך, יושב ראש, שאומנם זה לא מסיבת סיום של הכנסת, אבל להגיד לך תודה רבה, אני חושב בשם רבים, על פועלך הרב בקידומים רבים שעזרו להרבה מאוד אנשים. תודה רבה. לא הייתי יכול לקטוע אותך בסוף. לא הייתה לי ברירה. ככה. אני רוצה לברך את המפקח על הבנקים, יאיר אבידן, על הצגה סדורה והכנה של הסקירה הזאת, ואת כל אנשי המקצוע שמלווים אותך להכין ספר כזה והעמקה כזאת. דרוש צוות, ויש לך צוות רחב ורציני שנוכח בוועדה ועובד איתנו. אכן, מה ששמחה אמר, הדבר שמרחף מעל הבנקאות זה הריכוזיות. וכל הזמן לנגד עינינו אנחנו צריכים להבין איך ריכוזיות מונעת תחרותיות ואולי פוגעת בחלשים ביותר. כי החזקים יש להם כוח עמידה בבנק, החלשים פחות. הניוד בין בנקים נמוך מאוד גם היום. התנודות והמעברים בעצם זה אחד הביטויים המרכזיים לחוסר תחרות בפועל. לצד זאת אנחנו מאתגרים את המפקח לטפל בסוגיה של אפליקציות הבנקאות החדשות, הפיקוח עליהם, ההסדרה שלהם, האפשרות לריכוזיות שם, אבל קישוריות, אין דיבור בין ביט לבין אפליקציות אחרות, זה חייב לקרות, אין סיבה בעולם דיגיטלי שאי אפשר יהיה להעביר מאפליקציה לאפליקציה, בלי שתידרש להוריד 3 אפליקציות. אתה עושה העברה בוואטסאפ של טקסט, הוא מציע לך לאן להעביר, למייל, לטוויטר, לכל דבר אחר. אז אתה עושה העברה באפליקציה שכבר הורדת, תכריחו אותם לשים את האפליקציות האחרות, את האפשרות הזאת. מדיניות העמלות, לבדוק אותה לעומקה, רוחבית ושיטתית וכוללנית. בדיקת המידע הפיננסי, כיצד פגע בחלשים ביותר. מודרי אשראי, מה אחריותם של הבנקים במתן השירות. תקרת המשכנתא ל-70%, 75%, בחינה הדרגתית לאלה מחוסרי בית, לבית ראשון. במיוחד שהפרמטר של החזרי משכנתאות הוא 99.8. וסינרגיה בין עבודת הרשויות הפיננסיות שמיטיבה עם האזרח. יש דברים גדולים שלא נצליח לעשות אם לא כל הרגולטורים הפיננסיים יעבדו יחד. אבל בסופו של דבר היה לנו פה מפגש מעמיק ומלמד ויסודי, רוח טובה, קשב לדברים שהוועדה אומרת, תיקונים שעשינו ביחד בשנה הקרובה, והגישה הזאת וצורת העבודה הזאת, נברך אותך ואת הצוות שתימשך גם בשנה הבאה, גם במרחב האי ודאות של כנסת יוצאת ונכנסת. אתם תעבדו כאילו אין פוליטיקה, ואנחנו נעבוד עד שנוכל להתמיד איתכם. בבקשה יאיר. אז, א', יהיה לי קשה בשעה הקרובה לתת התייחסות לכל השאלות ששאלת. כן. אבל אני שומע לעצמי את הזכות לבוא לוועדה הזאת שתזמין אותי, ושאנחנו גם היום, בוא נזכור שהיום אנחנו הזמנו את עצמנו, כי אנחנו רואים לעצמנו זכות גדולה לשקף. אני לא רוצה להישמע, לא אפולוגטיה, אני לא יכול לתת תשובות לכל הרגע. וגם חלק מהחברים פה שאני מכבד אותם מאוד, הם לא היו במהלך הדיון והעירו הערות שדיברנו עליהם בפתיח. אין שום יכולת במהלך 20 דקות לתת התייחסות לכל מה שכתבנו בדוח. ולכן היה דיון יהודי על החברה הערבית, אז לנו בחברה הערבית, ומצטער שהוא עשה מסע דרך, והיה דיון בפעילות אחרות. לא נתנו כאן התייחסות במצגת לאף מגזר, לא למגזר אשכנזי ולא למגזר ספרדי, לא לחרדי ולא לערבי. יש לכם מגזר כזה? אבל יש לנו בעיה מיוחדת בחברה הערבית. מר יאיר אבידן, אני חייבת להעיר על זה, אנחנו בוועדות, כשאנחנו מקבלים חומר מראש, אנחנו קוראים אותם, אנחנו מבקשים התייחסויות, אבל כשמגיע ספר בבוקר
אני לא ראיתי התייחסות, ותאמין לי שראיתי את המצגת. אני מדברת על הספר. שלחו לנו אותו. אנחנו לא מתעמתים. אני לא ראיתי. חבר'ה, אנחנו בסיכום. חבר הכנסת, אני לא מתעמת. אנחנו... לא מתעמת, זה הערה באלף. המפקח, פשוט דברים כלליים. המפקח, אבל נמצא הרשאה לחיוב. לא לרדת לפרטים. אבל הרשאה לחיוב. לפחות שנמשיך, את הדיון הזה בהמשך. לא יורד לאף פרט. רוצה להגיד כמה משפטים? אבל היו דברים שדיברנו בוועדות הקודמות, ציינת אותם ולא באת עם תשובה, נניח על הדיבית מהרשאות לחיוב. אבל זה לא המטרת הדיון הזה. הייתה פה הצגת תוכנית העבודה. בוא נפתור את הבעיה הזאת. הח"כים העלו סוגיות, אני העליתי סוגיות. יהיו בחירות, מיד אחרי הבחירות עם הוועדה הזאת, אני עומד בראשה. יהיה דיון של תשובות על כל מה שעלה פה. ושל הסוגיות, לא נצליח עכשיו. אני לא רוצה, יש לי אמירה גם בנושא הריכוזיות, וגם אמירות שמה ששמחה רוטמן, חבר הכנסת רוטמן, סליחה, חשב שהוא הכי הכי חשוב. אז אנחנו לא יכולים עכשיו לתת את המענה, אז אני מתנצל. אני רוצה לומר, הראו לי שיש התייחסות לזה. פשוט, אני אומר, בעיניי זה צריך להיות. אבל... אבן הראשה. אבל בסדר, אבל בעולם הסובייקטיבי, א', אני מקשיב לחברי הכנסת ברוב קשב, כמו שאני מקשיב לכל הציבור. אחד חושב שזה הכי חשוב, אני לוקח כל דבר שנאמר פה, חברים, אני מבקש, כל דבר שנאמר פה, לוקחים את תשומת ליבנו. אני רוצה רק להגיד ממש כמה משפטים. העליתם מכמה מקומות את הנושא של סינרגיה בין רשויות פיננסיות. יש ועדה שבראשה עומד מנכ"ל משרד האוצר, שאמורה לפרסם בנושא הזה. נושא של קישוריות דיברתם, יש בסיס חקיקה ככל שהיה אמור לעבור במסגרת חוק ההסדרים, מאוד מאוד מורכב הנושא, יותר קל להגיד מאשר לעשות, אבל אני מבין את העניין, קישוריות רבה הייתה גם במעבר בין בנקים, הושקע הרבה מאוד כסף, נוכל לעשות. נושא של עמלות הוא בהחלט נושא שמטריד, שאלה משמעותית, האם רגולטור צריך להתערב בעמלות או לא, האם יש שם כשל שוק או לתת לכוחות השוק לעשות את שלהם, אנחנו כרגע באיזה דיונים עם עם ה-IMF שאומר עד כמה אנחנו פולשנים או לא. שאלה טובה, אבל אני לוקח את זה תשומת ליבי, הוא בהחלט חוסר שביעות רצון של לקוחות בנקאים, נגזר מהעולם של עמלות, ובהחלט מונח לנו על המדוכה. הנושא של האוכלוסייה הערבית, אז פעם אחת יש את הוועדה להכלה פיננסית, שאמורה לפרסם בימים המאוד מאוד קרובים את המסקנות שלה. בין היתר, יש פעילות רבה על הפיקוח על הבנקים לעשות שם. לצד זה כנגזרת אחרת, יש את הוועדה שמוביל אותה החשב הכללי, יאלי שפי, יאלי רוטנברג, סליחה, יאלי רוטנברג, שעוסקת ובאה בהמלצות לגבי העצמת היכולת לקחת משכנתאות בחברה הערבית. אני רוצה, אני לא אצליח לעבור על הדברים, ביקשתם שאני אקצר, אז אני מקצר. אנחנו נעשה דיון המשך. אז אנחנו נשמח מאוד לבוא. נראה מה מתפתח, אבל הוועדה רושמת לפניה. אבל בכללי, דיון אחד לגבי המשכנתאות בחברה הערבית, כאילו משהו פותר. דיברנו על זה, דיברנו גם מלא, שלם, רק על זה, לא בכללי. רק על הבנקאות בחברה הערבית. היה לנו דיון שלם, אנחנו לא נספיק עכשיו לטפל בכל הבעיות. אני מציע אחד שנה. אנחנו נעשה דיון מעקב, זה אני מתחייב. אם אני בוועדה יהיה דיון מעקב. כבוד היו"ר, אני רשמנו את הכל ונטפל במה שאנחנו יכולים. פעם שנייה, אני מציע שוולונטרית, כמו שהיום באנו פעם בשנה, נעשה דיונים חצי שנתיים על הסטטוס של הפעילות שלנו. זאת בנפרד מהדיונים היהודים שתקראו לנו בנושאים הספציפיים. אני לוקח לעצמי שעוד חצי שנה נבוא לכאן עם הסטטוס חצי שנתי, כולל תוכנית העבודה שלנו בתוך 23, או זה לקראת סיום עבודה של 22. עם צופי 23, וכל פעם שנעבור לנושא יהודי, נשמח ולבוא. אנחנו שמחים שאתם מאתגרים אותנו, אנחנו שמחים שאתם שמים את האלומה באלף, לפני המחנה, ואנחנו נשתדל ללכת לכיוון הזה. תודה, יאיר. כבוד היושב ראש, אפשר לסכם שאת השאלות ששאלנו, נקבל תשובות סדורות דרך הוועדה? מתי? הם לא בבחירות. תראי, יש שאלות שזה עבודת מטה. תן המפקח תשובה. לא, אבל יש עבודת מטה. הוא יגיד, זה תלוי עבודת מטה, זה כיום בוועדה X, או זה תשובה, או זה לא בתחום סמכותי, כאילו, אבל זה תשובה. זה שאלות שעובדת בוועדה. אז אני הייתי אומר כך, תיקחו לכם חודש לסוגיות שעלו פה. וכל סוגיה שעלתה, תגידו מה בכוונתכם לעשות, ואם זה עבודת מטה שאתם הולכים, אז לכמה זמן, כאילו, התייחסות כללית לדברים שעלו פה. תודה רבה. תודה רבה לכם. אנחנו נועלים את הישיבה, מתחילים ישיבה אחרת מיד. מיד.